יומא דף ל', מתחילים בעזרת השם, דף כט עמוד ב', שלוש שורות מלמטה, במילים זה הכלל היה במקדש. אברהם אבינו היה לו בן יצחק, יצחק אבינו. כשיצחק אבינו היה צריך להתחתן, הוא שלח את אליעזר, אברהם אבינו שלח את אליעזר, עבדו, לביתו של ביתואל, בארם נהריים. כדי להביא משם את רבקה. כמובן שכשהוא הגיע לשם, נתנו לו אירוח, קיבלו אותו. הפסוק כותב שנתנו לפניו מים לרחוץ את רגליו. אליעזר קיבל מים לרחוץ את רגליו. אומר על זה רב אחא במדרש רבה. כמובן על פרשת חיי שרה, פרשה סמך. עוד ח. יפה רחיצת רגלי עבדי בתי אבות, הרחיצת הרגליים של אליעזר שהיה עבד של אבותינו, של אברהם, יצחק ויעקב, יותר מתורתן של בנים, יותר מהלימוד התורה שלנו. כל כך הייתה גדולה רחיצת הרגליים שלו. והראיה שהפסוק מקדיש מילים לתאר את רחיצת הרגליים הזאת. וכשבאים לדרוש דרשות בעניינים חמורים כמו טומת שרץ וכדומה, מכל אות מדייקים דיוקים שלמים. הכל מדוד כל כך, וכאן מנדבים מילים בשביל לתאר את רחיצת רגליו של אליעזר. מסביר בספר ויחי יוסף בפרשת חיי שרה, מה המשמעות של רחיצת רגליים? מה כל כך מיוחד בזה? והוא מבאר. רגליו של האדם זה מרמז על ההשתדלות. יש אחד שבטוח שכדי להצליח הוא צריך הרבה לכתת את רגליו, הרבה ללכת ממקום למקום. בשביל זה אליעזר עבד אברהם היה צריך לרחוץ את רגליו כדי לתאר את עצמו מה... מהשטות הזאת. שריבוי השתדלות תוסיף לו הצלחה כדי לחזק בליבו את האמונה והביטחון שהתפקיד שלנו זה רק להשתדל את מה שמוטל עלינו לא יותר מדי, לא הרבה מעבר והצלחה תגיע מלמעלה. בבית מקדש אנחנו מוצאים דבר מעניין יוצא לנו הרבה פעמים ליטול ידיים לפני שאוכלים סעודה, כשקמים בבוקר וכשיוצאים מבית הכיסא. בבית מקדש היו רוחצים גם רגליים. זה הכלל היה במקדש, למדנו במשנה. כל המטיל מים מרגליים טעון קידוש ידיים ורגליים. היה צריך לטעול גם ידיים וגם רגליים. עכשיו אפשר להבין, כדי שאדם לא, לא, לא יעלה בדעתו, שהמעשה ידיו להתפאר הם שהביאו לו את ההצלחה. שזה שהוא כיתת את רגליו ממקום למקום, זה מה שהביא לו את הפרנסה. לרחוץ את הידיים, לרחוץ את הרגליים, כדי להאמין שהכל מאת השם. בבית מקדש היו מרבים בקידוש ידיים ורגליים. כל פעם שהיו יוצאים להטיל מהרגליים, כמו שלמדם המשנה, היו מקדשים ידיים ורגליים. הגמרא סבורה שהסיבה לרחיצת ידיים ורגליים על פי הפירוש הפשוט זה אולי יש איזושהי זוהמה שהידיים נרטבו, הרגליים נרטבו וכעת הם נמאסו, לכן צריך לשטוף אותם. אז שואלת הגמרא, בשלם הרגליים זה מובן למה צריך לרחוץ, למה? משום ניצוצות, מכיוון שיכול להיות שניצזו ניצוצות על הרגל והם נטענפו מהמי רגליים. אל הידיים, מה היא תמה? בשביל מה צריך ליטול ידיים גם כן? אנחנו מיד נקשה, כשאנחנו יוצאים מבית כיסא, אנחנו לא רוחצים רגליים, אנחנו נוטלים רק ידיים. אז מה פירוש ששואלים למה צריך בכלל ליטול ידיים? הרי ידוע שנטילת ידיים ביציאה מבית, מבית הכיסא זה גם אם הידיים נקיות לגמרי, כדי להעביר רוח טומאה ששורה על הידיים מתי שנכנסים לבית הכיסא. אלא אפשר לבאר בצורה מאוד פשוטה, השולחן ערוך כותב כפסק הלכה מוחלט שאין עליו ויכוח, הוא כותב את זה בחלק אורח חיים, סימן ז', סעיף ב', שאדם שמטיל מים, במחילה, אז זה הנושא שלנו היום, אם הוא לא נכנס לבית הכיסא, אלא למשל הוא נסע בדרך ארוכה והיה צריך לעצור בצד הדרך כדי לעשות את צרכיו, מה שנקרא. והוא לא נגע במקומות שהם בדרך כלל רגילים להיות מכוסים, והוא לא נכנס לבית הכיסא, וידיו נקיות לגמרי, מעיקר הדין הוא לא צריך לטול ידיים. אלא אם כן הוא צריך להתפלל משום יכון לקראת אלוקיך ישראל, אבל הוא לא נחשב טמא. מה שמטמא זה או נגיעה במקומות שבדרך כלל מכוסים, או שידיים יש בהם זוהמה מהלכלוך, מהמי רגליים. אבל אם הן נקיות, לא צריך לטול ידיים. עכשיו, הגמרא מבינה שבדרך כלל הידיים לא אמורות להתלכלך, רק הרגליים. אז למה צריך לטול גם ידיים, מי שמטיל מי רגליים במקדש? מתרץ את הגמרא, אמר רבי אבא, זאת אומרת, מזה שצריך לטול ידיים, סימן שהידיים גם כן בדרך כלל מתלכלכות בהטלת מי רגליים. סימן שמצווה לשפשף בידיים את הניצוצות מה מהרגליים שניתזו. ולכן צריך לטול ידיים, כי הידיים מתלכלכות גם כן. מסייע לי לרבי עמי, דווקא יש מזה סיוע לדבריו של רבי עמי, אמר רבי עמי, אסור לאדם שיצא בניצוצות של מי רגליים של גבי רגליו, ככה בין אנשים. למה? מפני שכשהניצוצות יהיו על רגליו, נראה ככרות שופחה, שהאיבר נחרט ואז הוא לא ראוי להוליד. ואז כשיראו שיש לו בנים, הוא מוציא לעז על בניו של ממזרים, כי אנשים לא מאמינים שהוא יכול להביא ילדים. אז יסברו שהילדים האלה באים ממישהו אחר. ואז הם... הרי האמא היא אשת איש, איך יכול להיות שיש לה ילדים? הרי נשואה לאדם שלא יכול להביא ילדים. יחשדו שהילדים האלה באים מאיש אחר, יחשדו שהילדים, שהילדים האלה נולדו מאחד שבא על אשת איש. אז לכן אסור לאדם לצאת כשיש ניצוצות של מי רגליים על רגליו, כי אז... אנשים יסברו שלמה הן ניצוצות על רגליו, הרי זה אמור לקלח למרחוק, איך זה הגיע לשם? אנשים לא ידונו לקו זכות ויאמרו שאולי זה הסוף, אולי זה, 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 זה נתרס בטעות, אלא יסברו שהוא פשוט, אנשים יש להם נטייה כזאת, כל דבר להסתכל בצורה לא טובה. אז יגידו, תשמע, אולי זה כנראה, בגלל שהבן אדם הזה לא ראוי לו, כדי להוציא ממנו לזות שפתיים, שלא ידברו על הדברים לא טובים, או על הילדים שלו לא ידברו דברים לא טובים, אז שפשוט מאוד יקנח את אותם... ניצוצות. הלכה נוספת. אמר רב פאפה, כשאדם, מחילה מכבוד הלומדים, מתפנה לצואה, הוא צריך טוב לנגב את אותו מקום. על פי הריזל, יש גם עניין לרחוץ את המקום במים. אבל אם הוא לא... הוא לא קינח את עצמו כראוי, ויש צואה שנמצאת במקומה בפי הטבעת, אסור לו לקרות קריאת שמע במצב כזה, כי זה לא נחשב נקיות. שואלת הגמרא, איך היא דמי? איפה הצואה נמצאת? אם היא נמצאת במקום שהיא נראית, אידה נראית, פשיטא שאסור לקרוא קריאת שמע, ואידה לא נראית, ואם היא נמצאת במקום פנימי יותר שלא רואים אותה בחוץ, אז איך אפשר לאסור לקרוא קריאת שמע? עד כדי כך אנשים צריכים להיכנס לעצבים, מה שנקרא נרבים, כל בסופו של דבר לא ניתנה תורה למלאכי השרת שלא עושים צרכים, אלא לבני אדם, ובני אדם לא יכולים עד כדי כך להיזהר בכל... בנקיות 100% מושלמת תמיד. עונה הגמרא לא צריכה דיושב ונראית, שכשהוא יושב, אז הצואה נראית, וכשהוא עומד, היא מכוסית ואינה נראית. ואז במקרה כזה זה נחשב שיש לו צואה ואסור לו לקרוא קריאת שמע במצב כזה, אלא הוא צריך טוב לקנח לפני כן. שואלת הגמרא, ומה ישנה מצואה על בשרו? מה ההבדל איפה הצואה נמצאת? מה, מה, זה בפי, בפי, מה זה משנה אם בפי הטבעת? מה זה משנה אם כשאדם קנח יש לו קצת צואה על היד או משהו כזה או על בשרו? דיתמר, צואה על בשרו. או אם אדם יש לו צואה על בשרו אז על זה נאמר שלפי דעתו של רב הונא מותר לקרוא קריאת שמע במצב כזה ולפי דעתו של רב חיסדא אסור לקרוא קריאת שמע במצב כזה. בנוסף הגמרא מביאה עוד הלכה אם אדם מכניס את ידיו לבית הכיס... בבית הכיסא. זאת אומרת הוא לא נכנס כולו לבית הכיסא הוא רק מכניס את היד לתוך בית הכיסא. היד שלו רק היא נמצאת בתוך בית הכיסא גם בזה יש את אותו ויכוח. רב הונא אמר מותר לקרוא קריאת שמע במצב כזה למה? כי הפסוק אומר כל הנשמה תהלל כה. במקום של הנשימה, האף, הפה, זה מה שקובע אם האף והפה נמצאים במקום שהוא לא בית הכיסא, אלא מקום שאפשר לקרוא בו קריאת שמע, אז יקרא. זה שהידיים נמצאים במקום של בית הכיסא, זה לא מונע. ככה לפי דעתו, זה לא מונע מלקרוא קריאת שמע, לפי דעתו של רב עונה. לעומת זאת, ורב חיסדא אמר, אסור לקרוא את קריאת שמע, כי כתוב כל עצמותיי. תאמר נא השם מי כמוך. ומכיוון שיש חלק מהאדם שנמצא בבית הכיסא, זה כבר מונע ממנו מלקרוא קריאת שמע. עכשיו אם כן, זה שרב פאפה אומר שאם יש צואה באותו מקום, אסור לקרוא קריאת שמע, זה לא מתאים לא עם דבריו של רב הונא, שמתיר תמיד כשיש צואה על בשרו לקרוא קריאת שמע, אז אם כן למה כאן הוא אוסר? וגם לפי רב חיסדא, כל מה שהוא אוסר זה בגלל שהצואה נמצאת במקום גלוי. וצואה צריך לכסות, הפסוק אומר, וכיסית את צאתך. הצואה צריכה להיות מכוסה כדי שיהיה אפשר לקרוא קריאת שמע. אבל באותו מקום זה הרי מכוסה, אז למה שיהיה אסור לקרוא קריאת שמע? מתרץ את הגמרא, האמת, שכשיש צואה בפי הטבת, כולם מודים שאסור לקרוא קריאת שמע, אפילו שזה לא במקום של הנשימה של האדם, זה לא באף, זה לא בפה. שלפי דעתו של רב הונא במקרה כזה אמור להיות מותר לקרוא קריאת שמע, ואפילו לא לפי דעתו של רב חיסדא, שאוסר לקרוא קריאת שמע רק מתי שהצואה במקום מגולה, למרות שכאן זה מכוסה, בכל זאת אסור לקרוא קריאת שמע, למה? כי כשה... כשהצואה עדיין במקומה, לפני שהיא פירשה החוצה, נפיש זוהמה, הזוהמה שלה יותר גדולה. רש"י כותב בלשונו, שחמה היא, שלא יצאה לאוויר ולא נתפזר ריחה. אז בזה כולם מודים שמצב כזה אסור לקרוא קריאת שמע. אבל כשהצועה נמצאת במקום אחר, נאמר על היד, שאדם לא, שאדם קינח את עצמו ונשאר לו על היד והוא לא שם לב, נשאר לו צועה, אז זה כבר שלא במקומה, כי כבר הצועה פירשה על גבי היד, אז לא נפיש זוהמה. הזוהמה לא כל כך, לא כל כך מרובה, ולכן במקרה כזה יש את הוויכוח בין רב אונה לבין רב חיסדא, האם אפשר לקרוא קריאת שמע או לא. עוד הלכה, אומרת הגמרא. אותנו רבנן למדנו ברייתא, הלכה שנאמרה באדם שמשתתף בסעודה. בזמנם אדם היה מגיע לסעודה, היה יושב שם, זה לא היה מקובל שהוא יוצא באמצע הסעודה, ולכן כשאדם יוצא להשתין מים ולאחר מכן נוטל ידו אחת, כשבה הוא כנראה שיושב את הניצוצות ואז הם התלכלכו אז הוא צריך לשטוף את היד הזאתי, וככה הוא נכנס שוב לסעודה. אם זה, זה דווקא כשזה היה מאוד מהר, הוא יצא וישר אחרי שעשה מה שצריך, נכנס חזרה, מספיק שהוא שוטף יד אחת. אבל אם דיבר עם חברו בחוץ והפליג זמן רב, איזה שעה, שעתיים, הוא דיבר שיחה, אז מכיוון שהוא הסיח דעתו כבר מהסעודה, הוא היה עסוק בשיחה עם מישהו, אז נוטל שתי ידיו ונכנס. כי יכול להיות שהוא, שהוא שוב פעם נגע במקומות שאינם... נקיים, מקום, מקומות שגורמ, שנוגעים שם צריך ליטול ידיים שוב פעם, מכיוון שהוא לא שם לב איפה הידיים שלו היו, ידיים בדרך כלל עסקניות, אדם לא שם לב, אולי מגרד בראש, אולי הוא לא יודע בדיוק איפה הידיים שלו נמצאות כל הזמן, אז מכיוון שהוא הסיח דת מלשמור על הידיים, הוא צריך ליטול ידיים שוב פעם את שתי הידיים. עכשיו בעניין הזה, הוא כשהוא נוטל ידיו שתי הידיים, לא ייטול ידיים מבחוץ וככה ייכנס לסעודה. למה? מפני החשד. או כשהוא נוטל יד אחת שהיא אה, התלכלכה מהניצוצות והוא רוצה לש... בשביל לשתות. או בשביל כל עניין, כשהוא נוטל יד אחת, שלא ייטול את זה בחוץ וייכנס כי אנש... מפני החשד, אנשים יחשדו בו שהוא לא שטף ידיים כמו שצריך. אלא, קודם כל נכנס ויושב במקומו, ואז נוטל את שתי ידיו, כדי שכולם יראו שהוא רוחץ את הידיים. כמובן מדובר פה ב... בכזה מין סוג זמן, בכזה מין סוג מקום שאנשים חושדים בבן אדם שלא שטף ידיים כשהוא יצא מבית הכיסא. אבל מסתבר שזה מקום שמקובל שכולם רוחצים ידיים כשהם יוצאים מבית הכיסא, יכול להיות שהמציאות תהיה שונה. עכשיו, כל כך הוא צריך להבליט את זה שהוא רחץ ידיים. הוא מחזיר, זה שמשרת את כולם ונותן לכולם את מה שהם צריכים, הוא פשוט לוקח את אותו כלי עם המים, אחרי שהוא קיבל את זה מהאו שעכשיו היה צריך לחרוץ ידיים, שואל את כולם, אתם צריכים אולי גם כן לטול ידיים? את אותו תפיח, שזה הנטלה, על כל האורחים, שואל, תגיד, אתה, צריך, אתה גם צריך את לטול ידיים במקרה? כך שכולם ישימו לב שההוא שיצא, כשהוא חזר הוא רחץ ידיים. שלא יחשדו בו שידיים שלו עדיין מטונפות. כל כך חשוב העניין של הנקיות. אולי יש פה הסבר נוסף, הפסוק אומר, ויהייתם נקיים מהשם ומישראל. אדם צריך שתמיד יסתכלו עליו שהוא נקי. אז כמובן שהפסוק מתכוון להיות נקי מן החטא. אדם לא יהווה את עצמו לידי חשד שהוא חטא, אבל גם כפשוטו, אדם צריך שלא יחשדו בו שהוא לא, לא נקי כמו שצריך. לכן צריך לרחוץ ידיו שכולם ידעו שהוא רחץ ידיו. במקרה שיכולים לחשוד בו שהוא לא רחץ. אמר רב חיסדא, זה שכשאדם חוזר לסעודה הוא צריך מול כולם לטול ידיים, לא המרן אלא במקרה שבאמת יכולים לחשוד בו שהוא לא רחץ ידיים, למשל כשהוא רוצה לשתות. אבל כשהוא חוזר בשביל לאכול, זה היה מקובל בכל מקום שאדם היה שוטף ידיים לפני כן. לכן נוטל ידיו אפילו מבחוץ ונכנס. כי מעידה ידיע דענין הדעתי. כולם יודעים שהוא ענין דעת. כל אדם ענין דעת, אף אחד לא הולך לאכול לפני שהוא רחץ את הידיים, אם הידיים שלו צריכים רחיצה מהזוהמה שיש בהם. אמר רב נחמן בר יצחק, והנאה, אני באופן אישי, אפילו כשאני חוזר לסעודה רק בשביל לשתות, שעל זה נאמר שכן צריך לחוץ ידיים, אני לא צריך לרחוץ ידיים, שצריך לרחוץ ידיים מול כולם, אני לא צריך לרחוץ ידיים מול כולם. נמי אני יכול לרחוץ ידיים בחוץ, כי מי דייד אי דנינא דעתיי. זה מאוד מפורסם אצל כולם שאני מאוד מאוד אינסטניסט ואני לא הולך אפילו לשתות בלי לרחוץ את הידיים לפני כן, אז אפילו לא צריך לראות שרחצתי כולם לבד משערים, שאני לא נכנסתי לפה בלי לרחוץ את הידיים, הידיים שלי היו מזוהמות. אומרת המשנה, אדם רוצה להיכנס לבית מקדש. אדם, אדם טהור רוצה להיכנס לבית מקדש כהן רוצה להיכנס לבית מקדש. אין אדם נכנס לעזרה לעבודה, אפילו אם הוא בטוח טהור, עד שיטבול במקווה. למה צריך לטבול? הגמרא תביא על זה שתי דעות. או דעתו של בן זומא, שלומדים את זה בקל וחומר שזה מצוות עשה, מהתורה, שצריך לטבול לפני שנכנסים לעבודה בבית המקדש, אפילו אדם טהור. או לפי דעתו של רבי יהודה, זה פשוט מאוד... מדרבנן, תקנה מדרבנן, כדי שכשהאדם יבוא ויטבול, הוא, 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 הוא ייזכר מכל העניינים של טומאה וטהרה, ואז אם הוא באמת נטמע, והוא צריך לטבול את עצמו בשביל לטהר מטומאה מסוימת שיש בו, הוא ייזכר מזה עכשיו, ואז הוא יטפל בכל הענייני טומאה שלו לפני שהוא יכנס לבית המקדש. כדי <אז> להזכיר לו, לשים לב לנקודה הזאת, שהוא חייב לטהר את עצמו לפני שהוא יכנס לבית המקדש, לכן תקנו טבילה, כדי שאנשים ייכנס להם לראש המושג של טהרה, שלא ייכנסו לבית המקדש בלי כמו שאנחנו נראה בתחילת הגמרא. עוד אומרת המשנה, וכאן היא מדברת על יום הכיפורים. הרי יום הכיפורים, הכהן גדול הוא זה שעושה את כל העבודה בבית המקדש. עכשיו, את העבודות הרגילות של כל יום, הוא עושה בבגדים של כהן גדול, בכל השמונה בגדים, מה שנקרא בגדי זהב. לעומת זאת, את העבודה שמיוחדת בית, ליום הכיפורים, הוא היה עושה בבגדי לבן, בארבע בגדים הלבנים. וכל פעם כשהוא היה מחליף בגדים, הוא היה הלך לטבול במקווה. וכל פעם כשהוא היה טבל במקווה, הוא גם כן היה רוחץ ידיים לפני הטבילה במקווה, ואחרי הטבילה במקווה היה רוחץ ידיים ורגליים, שזה נקרא קידוש. אז ביום הכיפורים היה סך הכל חמש פעמים טבילות שהכהן גדול היה טבל במקווה, ועל כל טבילה הוא היה מקדש ידיו ורגליו, רוחץ ידיו ורגליו פעמיים, אז חמש, שתיים כפול חמש, עשרה. עשרה קידושין טובל כהן גדול ומקדש בו ביום, ביום כיפור. עכשיו, ארבעה טבילות האחרונות, הוא היה עושה אותן בקודש. כולן היו בקודש. הפסוק אומר על יום הכיפורים של הכהן גדול, ורחץ את בשרו במים במקום קדוש. לכן הטבילה צריכה להיות בקודש. איפה זה היה? על גג של הלשכה שנקראת בית הפרווה. שזה היה... בצד דרום, כשנכנסים לבית המקדש, זה היה בצד שמאל, ממש בזווית, ממש בכניסה בצד שמאל, הייתה שם מין לשכה שנקראת לשכה לשכת בית הפרווה, שעל הגג של הלשכה הזאת היה מקווה. וזה היה מקווה במקום קדוש. זה היו הארבע טבילות שהכהן גדול היה עושה ביום הכיפורים, הארבע טבילות האחרונות הוא היה טובל שם. חוץ מזו, עכשיו אנחנו הרי מתחילים את העבודה של יום הכיפורים, הטבילה הראשונה שהכוהן גדול היה עושה, אותה הוא לא היה עושה בקודש, חוץ מזו בלבד, שאותה הוא היה עושה בחול. הוא היה עושה את זה במקווה, מעל שער המים, כמו שאנחנו נראה בהמשך. זה גם כן היה בדרום של האזהרה בצד ימין, אבל קצת יותר לכיוון האולם, עכשיו במקביל לאולם בצד ימין, שם היה את שער המים, מעל זה גם כן היה מקווה, אבל הוא היה בנוי בחול. לא לכיוון העזרה, אלא יותר לכיוון החוץ, וגם אם זה כן היה בו כיוון העזרה, זה היה במקום גבוה, שכבר לא הייתה בו קדושת העזרה. הטבילה הראשונה שהקיום גדול היה עושה, בתחילת יום הכיפורים, הוא היה הולך לאותו מקווה מעל שער המים שם, שהוא היה בנוי לא בתוך העזרה, ואז לא היה שם דלת בכניסה למקווה. אבל כדי שהכהן גדול יהיה בצניעות, וגם כדי שכולם יכירו, כדי שהכהן גדול יכיר, שהעבודה העיקרית ביום הכיפורים צריך לעשות אותה בבגדי לבן, לכן פרסו וילון כזה, סדין של בוץ, של פשתן, בינו לבין המקום, שהם פשוט במקום הפתח, היו סוגרים את הפתח עם כזה מין וילון. למה דווקא וילון לבן של בוץ שעשוי מפשטים? אז שזה הגמרא מבארת, שזה בשביל שיהיה הכר לכהן גדול. שהוא ביום הכיפורים צריך בעיקר את העבודות של יום הכיפורים לעשות בבגדי לבן. ההלכה הראשונה שלמדנו במשנה שבשביל להיכנס לעבודה בבית המקדש, והאמת היא שזה לאו דווקא בשביל העבודה בבית המקדש, אלא כל אדם שרוצה להיכנס לבית המקדש צריך לפני כן לטבול, גם אם הוא טהור, צריך לפני כן לטבול. ואמרנו שיש שתי דעות, מה הסיבה של הטבילה הזאת? אז כאן הגמרא מביאה את זה. שאלו את בן בנזומה טבילה זו, למה? למה חייבים לטבול אדם טהור? למה הוא חייב לטבול כשהוא נכנס לבית המקדש? אז אמר להם קל וחומר, מהכהן גדול ביום הכיפורים. כהן גדול ביום הכיפורים, הרי כל פעם כשהוא היה מחליף את הבגדים, מבגדים של יום רגיל לבגדים של יום הכיפורים, ומהבגדים של יום הכיפורים לבגדים של יום רגיל, מבגדי זהב לבגדי לבן, מבגדי לבן, לבן לבגדי זהב, בכל פעם כזאת הוא היה הולך לטבול. עכשיו, כשהוא הולך לטבול, למה הוא צריך לטבול? מה, הוא היה במקום טמא לפני כן? הוא היה במקום חול? הרי הוא עד עכשיו היה באזרה, הוא היה בהיכל. והוא רוצה ללכת להיכל, לקודש הקודשים, מה הוא צריך לטבול עוד פעם? בכל זאת אומרת התורה שצריך לטבול. ורחץ את בשרו במים. אז, <אז הוא... הוא מה משנה מקודש לקודש? מה, הכהן גדול, כשהוא בא לעבור מעבודה אחת ביום הכיפורים, שנעשית במקום אחד ביום, בבית המקדש, שהוא קודש, שאסור להיכנס לשם בטומאה. והוא משנה מקודש, ממקום אחד של קודש למקום אחר של קודש. וממקום שגם ככה, אם נכנסים לשם בטומאה, העונש הוא אנוש כרת. למקום אחר, שגם שם, אם אדם ייכנס בטומאה, העונש הוא אנוש זה כרת. בכל זאת, למרות שהוא עובר ממקום קדוש למקום קדוש אחר, הוא טעון טבילה, התורה אומרת. כי הוא עובר מעבודה לעבודה אחרת. אז אדם שנכנס ממקום חול לבית מקדש, המשנה מחול לקודש, כשהוא נכנס, כשהוא נמצא במקום חול, במקום שהוא לא קדוש, אפילו אם הוא לא טהור, בוודאי שהוא לא יהיה חייב כרת, אבל כשהוא נכנס למקום קודש, לבית מקדש, אם הוא לא טהור, הוא חייב כרת. אז כשהוא נכנס למקום שאין אנוש כרת, למקום שאנוש כרת, אין עוד דין שיהיה טעון טבילה, בוודאי שהוא חייב לטבול. זאת אומרת, לפי דעתו של בן זומה, הסיבה שכשנכנסים לעזרה צריך לטבול, זה מקל וחומר. אם כהן גדול שהוא עובר מעבודה אחת במקום אחד בבית המקדש. לעבודה במקום אחר בבית המקדש, צריך לטבול, כל שכן אדם שבא ממקום חול לבית המקדש ודאי שהוא צריך לטבול. דעה שנייה, רבי יהודה אומר, אין מצווה מהתורה לטבול, מי שנכנס לעזרה, אלא זה רק תקנה מדרבנן. סרח טבילה היא זו, שם של טבילה היא זו. מה הסיבה ש... שאמרו לו לטבול? כדי שיזכור ש... שברגע שהוא הולך לטבול, זה מציף אצלו את כל הזיכרונות בענייני טומאה וטהרה, זה מזכיר לו מה המצב הטומאה וטהרה שלו. ואז הוא יזכור טומאה ישנה אם יש בידו והוא שכח, ואז הוא יפרוש מלהיכנס לבית המקדש, כי זה לא עוזר, אם הוא באמת טמא, לא עוזר לו עכשיו לטבול. כי הרי האדם שטבל, הטהרה שיש לו היא טהרה חלקית. כדי להשלים את הטהרה הוא צריך להמתין שיהיה ערב. אז אם כן, הבן אדם הזה... ברגע שהוא נזכר שיש בו איזושהי טומאה ישנה שהוא צריך לתאר את עצמו, אז זה שהוא נכנס למיקווה הזה יעלה לו את הזיכרון הזה, זה יזכיר לו, ואז הוא יפרוש ולא ייכנס לעזרה אם הוא טמא. אז אם כן יש כאן שתי דעות. דעתו של בן זומה, שהוא אומר שהטבילה הזאת היא מהתורה, לומדים אותה על ידי קל וחומר מכהן גדול ביום הכיפורים, לבין רבי יהודה שלומד שזה רק מדרבנן, כדי להזכיר לאנשים אם יש בהם איזושהי טומאה או שאין בהם איזושהי טומאה. שואלת הגמרא במעיקא מפלגי, מה ההבדל ההלכתי שיש בין, אם אני אומר שזה מהתורה, המצווה לטבול לפני שכסים לעזרה, או שזה רק תקנה מדי רבנן? אז במסקנה הגמרא אומרת שההבדל הוא בסך הכל האם יש בזה מצווה או שאין בזה מצווה מהתורה. לפי בן זומא, זה מצווה תעשה מהתורה, הטבילה הזאת. ולפי דעתו של רבי יהודה, זה רק תקנה מדי רבנן. אבל הגמר בהתחלה מנסה לומר, בהכולי עבודה כמפלגי, האם העבודה של כהן שעובד אם הוא לא טבל לפני שהוא נכנס לבית המקדש, העבודה שלו פסולה, מתחללת? ואז שואל הכהן, עבודה שלי מחוללת? אני טהור לגמרי, טהור, כל הלכות טהרה קיימתי. מה, טומאת מת? אני לא טמא טומאת מת, לא טמא שום טומאה, למה העבודה שלי מחוללת? אומר לו בן זומא, אתה יודע למה? נכנסת לבית המקדש, תבלת לפני כן? אומר לו, למה לטבול? לא, אתה יודע למה לטבול? כי יש מצווה מהתורה לטבול, הם לומדים את זה בקל וחומר. הגמרא מבינה עכשיו שלפי בן זומא העבודה של אותו כהן פשוט פסולה. לבן זומא מייחל עבודה. לעומת זאת, לפי דעתו של רבי יהודה, הכל פה זה סך הכל טובה לכהן. אתה בא לעבוד לבית המקדש, אתה בטוח שאתה טהור? יכול להיות שכן, אבל בוא ניתן לך איזשהו תמרור תזכורת כדי לוודא שאתה באמת, או שאתה בעצמך תיזכר האם אתה טהור או לא. ומה התמרור תזכורת? לך תטבול. עכשיו, כשאתה תיכנס למיקווה, זה יזכיר לך האם את, אתה טהור, האם אתה לא טהור. ואם אדם לא טהור, הוא מהר יפרוש שלא ייכנס לעזרה. אבל בדיעבד אם אדם לא טבל, אז הוא עבר את התמרור. אבל אם בפועל הוא טהור, אז הוא לא מחלל את העבודה, לא מאחל עבודה. <laughs> ככה הגמרא בהתחלה הבינה שלפי בן זומה עד כדי כך החיוב של טבילה מהתורה שאם כהן לא טבע לעבודה שלו מתחללת ונפסלת. שואלת הגמרא, מה? זה ודאי שזה לא ככה לפי דעתו של בן זומה. לפי... ולבן זומה? מי מייחל את העבודה? העבודה מתחללת? מה פתאום? יש לי שאלה. מאיפה בן זומה לומד את הכל וחומר שצריך לטבול לפני שנכנסים לעזרה גם אדם טהור צריך לטבול? לומד את זה מכהן גדול ביום הכיפורים, כשהוא מחליף מבגדי זהב לבן, מבגדי לבן לבגדי זהב, למה הוא צריך לטבול? מה, הוא היה באיזה מקום טמא או משהו? איפה הוא היה? באזהרה? בהיכל? מה, מה הוא צריך לטבול? מה, עבודה בבית מקדש מטמאה? לא, התורה בכל זאת אומרת שהוא צריך לטבול. אז אם כן, כל שכן אדם שמגיע ממקום חול לבית מקדש, ודאי שהוא צריך לטבול. רגע, אז מאיפה אתה לומד את זה, בן זומה? קרה רבי שמעון בן זום, הקודש הקודשים, מאיפה הוא לומד את זה? מי? כהן גדול שמחליף מבגדי לבן, לבן לבגדי זהב? יש לי שאלה, תגיד, הכהן גדול הזה, שצריך לטבול בין בגדי לבן לבגדי זהב, או מבגדי זהב לבגדי לבן, והוא לא טבל, והמשיך לעבוד עבודה, העבודה שלו מחוללת? והתניא, כהן גדול ביום הכיפורים שלא טבל. או שהוא לא קידש ידיים ורגליים בין ההחלפה מבגד זהב לבגד לבן או מבגד לבן לבגד, לבגד זהב ובין עבודה לעבודה, נראה מראה שהוא לא גורס את זה בכל אופן הוא לא טבל מתי שהוא היה צריך לטבול בדיעבד עבודתו עבוד כשרה אז מפה אתה לא מת הכל בחומר, נכון? מפה בן זומא לא מת הכל בחומר שאם כהן גדול שהוא עובר ממקום קדוש למקום קדוש אחר צריך לטבול, כל שכן אדם שמגיע ממקום חול למקום קדוש ועדיין צריך לטבול. הרי הטבילה של הכהן גדול עצמו ביום הכיפורים, אם הוא לא תבע אותה, את העבודה לא מתחללת, אז מהקל וחומר אתה רוצה ללמוד יותר ממה שאתה לומד מה, מה, מהלימוד שממנו אתה לומד את הקל וחומר? זאת אומרת, מאיפה אתה לומד? מכהן גדול ביום הכיפורים שעובר מקודש לקודש? אז הנה, כמו ששם העבודה לא מתחללת, ככה גם כשאדם נכנס מחול לקודש, העבודה לא צריכה להתח זה באמת הגמרא דוחה את, ה, את מה שאמרנו שבן זומא יסבור שכהן שלא טבע לפני שהוא התחיל את העבודה, של... התחיל את העבודה שלו פסולה, ודאי שהעבודה שלו כשרה. אבל לפני כן הגמרא ממשיכה את הברייתא. אחד כהן גדול ואחד כהן אדיוט שבבוקר עבר על המצווה מהתורה ורחצו ידיהם ורגליהם בגישתם אל אוהל מועד או בגישתם אל המזבח ורחצו ידיהם ורגליהם. אדם עבר על המצווה הזאת ולא קידש את ידיו ורגליו. כל יום, כל השנה, שחרית לפני העבודה, וככה נכנס לעזרה ועבד עבודה, עבודתו פסולה. אבל בכל אופן, לעניין כהן גדול, ביום הכיפורים, שמחליף מבגדי לבן, לבן לבגדי זהב או להפך, והוא צריך לטבול, בדיעבד אם הוא לא טבע עבודתו מה? כשרה. אז אם כן, כל שכן, אדם שרק נכנס לעזרה והוא טהור, והוא בא ועבד עבודה, בלי לטבול, ודאי שעבודתו תהיה קשרה. אלא, במה באמת ההבדל ההלכתי בין דבריו של בן זומא, שלפי דעתו לומדים מקל וחומר, שאדם שנכנס לאזהרה חייב לטבול למרות שהוא טהור, לבין רבי יהודה שסובר שזה רק תקנה מדי רבנן, למקם בעסק המפלגי. הפסוק אומר לגבי כהן גדול ביום הכיפורים, כשהוא מחליף בגדי לבן לזהב והפוך, ורחץ במים את בשרו, ואחרי זה לבי שם, אחרי זה לבי שם זה לבי בגדי הכהונה. לפי דעתו של בן זומה, לומדים מקל וחומר. כמו כהן גדול ביום הכיפורים, ככה כל כהן שבא לעבוד בבית המקדש חייב את הטבילה הזאת. ולכן קאי בעשה, האדם שעבר על המצווה הזאת, עובר על מצוות עשה. אבל לפי דעתו שלו ביהודה, הכל פה רק תקנה מדרבנן הטבילה הזאת. אז לכן לא קאי בעשה, הוא לא עובר על מצוות עשה, אם הוא לא צובל. וזאת המסקנה באמת. יש ויכוח, כשיש טבילה, אה, כשנכנסים לעזרה. לפי בנזומה, זו טבילה שחייבים לטבול אותה מהתורה, ויש בזה מצוות עשה לטבול את הטבילה הזאת. ולפי דעתו של רבי יהודה, זה רק תקנה מדרבנן. אבל, בכל אופן, לפי דעתו של רבי יהודה, יש תקנה מדרבנן שצריך לטבול לפני שנכנסים לעזרה. שואלת הגמרא, ומי איתלה לרבי יהודה היי סברה? וכי לפי דעתו, צריך לפני שנכנסים לעזרה, גם אדם טהור צריך לטבול? הגמרא כאן מביאה שתי ברייתות לעניין אדם שנטמא טומאת צרעת, שזה איזשהו כתם שהיה על הגוף שלו, כתם לבן בדרך כלל, והוא נטמא, היה לו סיבוכים וסיפורים עד שהוא מגיע כבר לשלבים של הטהרה שלו, ואז כשהוא כבר מגיע לשלבי הטהרה, הוא סופר שבעה ימים, ביום השביעי הוא טובל, ביום השמיני הוא בא לבית מקדש, מביא קורבנות טהרה, וחלק מהתהליך הוא עומד בשער ניקנור, מושיט את האגודלים של ידיו ורגליו ומזים על האגודלים האלה מהאדם של קורבן השם שהוא מביא, מהשמן זית, לוג שמן שהוא מביא. זה, זה חלק מהתהליך של מצורע בשביל שיוכל להיטהר לגמרי. כשהוא מגיע לבית מקדש הוא כבר עומד ביום השמיני לטהרתו, שזה אומר אתמול הוא כבר טבל. היום זה יום השמיני הוא מביא את הקורבנות וממשיך את שלבי הטהרה שלו. אז על מצורע, הברייתא אומרת. זה תוספתא במסכת נגעים. נתניה, מצורע שטבל אתמול כבר. והוא רק היום, ביום השמיני, בא להביא את הקורבנות, ושיעזו עליו מהדם של האשם, כמו שאמרנו, ומהשמן. טובל, ביום השמיני פעם נוספת. טובל. על המועצה חטבול, הוא כבר טבל. טובל עוד, עוד פעם, ועומד בשער ניקנור. המסקנה של הגמרא, שהסיבה למה מצורע צריך לטבול גם ביום השמיני, לפני שהוא נכנס לבית המקדש, לפני שהוא נכנס לעזרה, זה לא בגלל שהוא טמא, הוא טהור לגמרי, אלא כי הוא רגיל כבר כשהוא היה מצורע במשך זמן כל כך ארוך, לא לפרוש מטומאה. הוא רגיל, ל, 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 מה שנקרא, הגמרא קוראת לדאיש בטומאה, הוא רגיל לדוש בטומאה, הוא, הוא, הוא לא נזהר מטומאה, כי הוא היה מצורע ממילא. <אז> בשביל זה, לך תדע, אולי מאתמול עד היום הוא נגע באיזה שרץ או משהו, שיטבול. לפני שהוא נכנס לאזהרה. אבל זה דווקא נאמר על מצורע. הגמרא <אז> יהיה לצד לומר, ממש לקראת סוף העמוד, הבאי שואל את רבי יוסף, אולי נאמר שרבנן האלה סוברים כמו בן זומא שלאו דווקא מצורע צריך לטבול, אלא כל אחד צריך לטבול, וגם מצורע, אבל הגמרא דוחה את זה. זה דווקא נאמר על מצורע. מצורע, טובל ועומד בשער ניקנור, שמה כשהוא עומד, הכניס את הגודלים שלו, בשביל שיעזרו על זה מהדם של הקורבן השם שהוא הביא, ומהלוג שמן זית שהוא הביא. אם כן, יש לנו שתי דעות בינתיים. דעת בן בנזומה, שיש מצוות עשה מהתורה לכל מי שנכנס לעזרה לפני שהוא נכנס לטבול במקווה, זה דעה אחת. דעת הנקמה של הברייתא שלנו, שחולק על בן בנזומה. הוא סובר שאין מצוות עשה מהתורה לטבול לפני שנכנסים לעזרה. רק המצורע, מכיוון שהוא רגיל לגעת בטומאה, אז יש חשש שאולי אחרי שהוא טבע לתמול הוא נטמע עוד פעם, לכן אמרו לו תטבול פעם נוספת היום, בשמיני לטהרתו. ועכשיו אנחנו נראה דעתו של רבי יהודה. רבי יהודה אומר, מה דעתו של רבי יהודה, מה שראינו לפני כן, לעניין אדם שנכנס לעזרה? שמהתורה הוא לא צריך לטבול אדם שנכנס לעזהרה. יש איזושהי תקנה שתקנו חכמים בשביל להזכיר לו, אולי הוא טמא והוא לא זוכר, לטבול רק בשביל תמרור עזהרה. ככה שאם הוא טמא, עכשיו כשהוא בא למקווה, הוא ייזכר מהטומאה הזאת, ואז הוא יגיד, רגע, בעצם מה עוזר לי עכשיו מקווה? גם אם אני הולך למקווה אני לא יכול להיכנס לעזהרה, כי אם, אם הוא טמא, אז המקווה זה רק שלב ראשון של הטהרה, ובשביל להיכנס לעזהרה הוא צריך גם את השלב השני, שהוא צריך להמתין גם עד הערב. פשוט להזכיר לו. עכשיו, נראה מה כאן רבי יהודה אומר. רבי יהודה פה מדבר על מצורע. רבי יהודה אומר, אינו צריך טבילה. למה? למה? שכבר טבל מבערב. כי הרי מה פה, שהוא לא טבל בערב, הוא טבל בבוקר, אבל הוא טבל אתמול כבר, בערב של ליל שמיני הוא כבר היה אחרי טבילה. רגע, לפי דעתו של רבי יהודה לא צריך לטבול כל פעם לפני שכנסים לה הרי הוא אומר שזה תמרור, לא? כשיזכר, אולי יש לו טומאה ישנה, אז אם כן יש פה קושייה. פה אתה רואה ברית המפורשת שרבי יהודה אומר שאפילו מצורע אינו צריך טבילה. למה? שהוא כבר טבע אתמול. אז כל שכן אדם שהוא טהור, ודאי לא יצטרך לטבול. אז קשה על רבי יהודה, הוא אמר שיש תקנה מדרבנן, סרך, טבילה וכולי. בשביל שהוא ייזכר, פה, פה אנחנו רואים שהוא לא צריך שום טבילה. בנהג מעל, זה לא נכון להגיד שאם מצורע לא צריך לטבול, כל שכן אדם טהור לא צריך לטבול. מה פתאום? הפוך. ההוא, זה שמצורע פטור מטבילה, זה דווקא בגלל שהוא מצורע. הוא, הוא, הוא יותר טהור מאדם רגיל, אתה יודע למה? כדי קטן דקתני תמה, כי הבריתא בעצמה אומרת למה הוא יותר טהור מאדם רגיל. שכבר טבל מבערב, הוא בוודאי טבל אתמול. הוא, יש לו איזשהו חשבון כבר. איפה הוא היה, כשהוא היה בשיא הטומאה, איפה הוא עומד עכשיו, כשהוא כבר בשלבים האחרונים של הטהרה. אתה לא צריך להזכיר לו, אולי הוא נטמע איזושהי טומאה ישנה. אז לכן רבי יהודה מודה, שפה הוא לא יצטרך לטבול שוב. השבית <laughs> הגמרא, נו, אז זה רשום פה מפורש בברייתא, למה מצורע? לא צריך לטבול. שכבר טבל מבערב, אז למה בכלל אתה מקשה לי מהברייתא הזאת? ודקהר אלה, המקשן שהקשה מהברייתה הזאת, מה יקהר אלה? למה באמת הוא הקשה מהברייתה הזאת? עונה <laughs> הגמרא, זה לא כזה פשוט. יש פה עוד שלב. משום דקה באי למירמי אחריתי עלי, כי הוא רוצה להביא סתירה בין הברייתה שעכשיו אמרנו, לברייתה אחרת. הברייתה אומרת, בעז, בעזרת נשים, יותר החוצה, יש את העזרה. כשאומרים עזרה סתם, זה... תוך בית מקדש, זה החצר של בית מקדש. עזרת נשים היה יותר לכיוון מזרח. שם היה ממש בכניסה עזרת נשים. בעזרת נשים היו, מי שרואה פעם תמונה של בית מקדש, אז יש את החצר המרכזית, ששם עמד המזבח, שם היה האולם, ההיכל, קודש הקודשים, ויש יותר החוצה עוד. עזרה שנקראת עזרת נשים. בין העזרת נשים לבין העזרה הרגילה יש את החמש עשרה מדרגות, ואחרי זה ישר ניקנור. עזרת נשים, יש בכל הארבע זוויות לשכות. אחת הלשכות הייתה נקראת לשכת המצורעים. והבריתה עוסקת בלשכה הזאת ומבארת למה הייתה נקראת לשכת המצורעים. ששם בלשכה הזאת המצורעים היו טובלים ביום השמיני לטהרתם. אנחנו מדברים על זה שמצורעים צריכים לטבול ביום השמיני, שם הם היו טובים, היה להם שם מקווה שבו הם היו טובלים. אז תנא קמא כאן אומרים מפורש שרק מצורעים צריכים לטבול לפני שהם נכנסים לאזהרה. אם אנחנו בעצם רוצים פה לעשות איזשהו צירוף בין הברייתה הזאת לבין הברייתה הקודמת, בדעת תנא קמא, אז אם נאמר שדעת הנקמה בברייתא הקודמת דיברה רק על זה שהמצורעים צריכים לטבול, אז זה מתאים ממש עם תנקמה של הברייתא הזאת, שרק המצורעים היו טובלים. וזה באמת המסקנה, שהתנקמה פה והתנקמה הקודם זה אותו, אותו תנקמה, שרק מצורעים היו צריכים לטבול אה, כשהם היו נכנסים לבית מקדש, אבל סתם אנשים לא היו צריכים לטבול. רק מה, אמרנו שהגמרא בהתחלה הייתה סבורה לומר, שתנא קמא סוברים שכל אחד, לא רק מצורע, כל אחד צריך לטבול לפני שנכנס לבית המקדש, כמו דעתו של בן זומה, אבל הגמרא דוחה את זה. בכל אופן, תנא קמא סוברים במסקנה שסתם אדם שנכנס לאזהרה לא צריך לטבול. מצורע ביום השמיני לטהרתו צריך לטבול. למה? כמו שביארנו, כי הוא היה רגיל להתעסק עם טומאה, הוא, לא, הוא הרי היה טמא תקופה ארוכה, אז הוא לא נזהר לפרוש מטומאה, אז לכן ביום השמיני לפני שנכנס לבית המקדש צריך לטבול. רבי יהודה אומר, מה רבי יהודה אמר בבריתה הקודמת? שמצורע ביום השמיני לא צריך לטבול. בא פה רבי יהודה ואומר, לא מצורעים בלבד אמרו שצריכים לטבול. לא רק מצורעים ביום השמיני שלהם צריכים לטבול, אלא כל אדם לפני שנכנס לעזרה צריך לטבול. רואים מפה, שלפי דעתו של רבי יהודה, קודם כל זה שכל אדם לפני שנכנס לעזהרה הוא צריך לטבול, זה דעתו של רבי יהודה, אנחנו יודעים. מפעם שלישית כבר. קודם כל ראינו את זה בוויכוח שלו עם בן זומא, שהוא אמר, אתה בן זומא טוען שהטבילה היא מהתורה? לא, לפי דעתי זה רק מדרבנן, כדי להזכיר לו אם הוא נטמע או לא. אז אנחנו יודעים שכל אדם לפני שנכנס לעזהרה הוא טובל. חוץ מזה, אברייתא שדיברה לעניין המצורע שטובל לפני שהוא עומד בשער ניקנור, רבי יהודה אומר, דווקא הוא לא צריך לטבול, המצורע, כשכבר טבל מבערב. אז אנחנו מבינים שסתם אנש, סתם בן אדם כן צריך לטבול. עכשיו כאן אנחנו רואים גם כן, כל אדם צריך לטבול, לפני שנכנס להסדרה. אנחנו יודעים למה, כי לפי דעת, דעתו שלו ביהודה, יש תקנה מדרבנן לטבול. אבל כאן הוא מוסיף את המילה בלבד. לא מצורעים בלבד אמרו, אלא כל אדם. אם לא היה כתוב בלבד, היה כתוב סתם. לא מצורעים אמרו, אלא כל אדם. שמצורעים לא צריכים לטבול, זה היה מסתדר לנו. כי הוא אמר בבריטה הקודמ� שכבר טבל מבערב, אבל כאן כתוב לא מצורעים בלבד אמרו, זאת אומרת שמצורעים גם צריכים לטבול. אז אם כן, נתמקד, נמקד את עצמנו. יש כאן דעת הנקמה שסוברים שכל אה, אה, אדם לא צריך לטבול כשהוא נכנס לעזהרה, רק מצורע צריך. יש דעתו של רבי יהודה שסובר, ש... כל אדם, לפני שהוכנס לעזרה, צריך לטבול. ברייתא הראשונה הוא אומר שמצורע לא צריך לטבול כי הוא כבר טבע לתמול, ביום השביעי. ועכשיו הוא אומר שלא רק מצורע אם צריכים לטבול, אלא כל אחד צריך לטבול. זה נראה כאילו שמצורע כל שכין שהוא צריך לטבול. וזה בעצם סתירה. חוץ מזה, כמובן, יש לנו דעת, דעתו של בן זומא שסובר שיש מצווה התעשה מהתורה לטבול כל פעם שיחסים לעזרה. טוב. במסקנה הגמרא מתרצת, שבאמת דעתו של רבי יהודה, שמצורע לא צריך לטבול, כי הוא טבל כבר אתמול. סתם אדם צריך לטבול, כי הוא צריך להזכיר לעצמו, אולי יש לו איזושהי טומאה מסוימת, ועכשיו כשהוא יטבול, הוא ייזכר ממנה ואז הוא יפרוש לא להיכנס לאזהרה. אז למה בכל זאת כאן הברייתא אומרת, לא מצורעים בלבד אמרו אלא כל אדם? אז מה מתאר אצל זה שלושה תירוצים. אז נגיד אותם בקצרה, מה התירוצים במסקנה? תירוץ ראשון, שמדובר פה שכשהוא טבל אתמול, הוא לא טבל על מנת שהוא יוכל להיכנס לתוך האזהרה. והחזון איש מסביר, שרואים מפה, שלפני שנכנסים לעשרה צריך טבילה מיוחדת לשם כניסה לבית מקדש. לכן הוא יצטרך לטבול עוד פעם. או הסבר אחר, שגורסים כאן, רבי יהודה אומר, לא מצורעים אמרו אלא כל אדם, שבאמת מצורעים לא צריכים לטבול. ותירוץ השלישי, רבי יהודה סובר שבאמת מצורעים לא צריכים לטבול. רק הוא מדבר פה לחכמים, אתם חכמים אומרים... לשכת המצורעים, ששהמצורעים טובלים, אבל אנשים אחרים לא. אומר רבי יהודה, אני סובר שגם מצורעים לא טובלים. אבל אתם, שאתם סוברים שכן טובלים מצורעים, אז שכולם יטבלו, למה דווקא מצורעים? אבל רבי יהודה עצמו סובר שבאמת המצורעים לא צריכים לטבול. כי הם טבלו כבר אתמול. אבל לפני כן, זה, זה בעצם שלושה התירוצים של המסקנה. אבל לפני שהגמרא מביאה את המסקנה, אז הגמרא מנסה לתרץ תירוץ אחר. לא קשיא. זה לא סותר שני הדברים של רבי יהודה. מה שמצד אחד הוא אומר, ש... Uh, מצורעים לא צריכים לטבול כי הם כבר טבלו אתמול, ומה שאחר כך הוא אומר, שלא רק מצורעים צריכים לטבול אלא כל אדם, זאת אומרת שמצורעים כן צריכים לטבול, לא קשיא, אה, מה שרבי יהודה אומר שלא צריך לטבול מצורע ביום השמיני שלו, דובר תביל, שהוא טבל כבר אתמול, ואה, מה שכתוב שטובל היום, דלא תביל, כי הוא לא טבל אתמול, מיד הגמרא מקשה, אי דלא תביל לערב שמש באי, אין לו מה לחפש פה, אם הוא לא טבל ביום השביעי לטהרתו והוא טבל היום פעם ראשונה, אז היום זה כמו היום השביעי אצלו. כי הרי כשמצורע טובל ביום השביעי, או ביום השמיני, לא משנה, כשהוא טובל פעם ראשונה, אז השלב הראשון של הטהרה זה שהוא טבל, אבל הוא צריך להמתין לשלב השני, שיהיה ערב. כל זמן שלא נהיה ערב, הוא לא יכול להיכנס לבית המקדש. אז הוא, ביום השמיני הוא טבל במקום ביום השביעי, אז בסדר, אז ביום השמיני הוא טבל, הוא יגיע ביום התשיעי לבית מקדש להביא את הקורבנות, ושיעזרו עליו מדם הקורבן אשם ומהלוג שמן של מצורע. אז זה לא יכול להיות שזה ש אלא מנסה גמרת ארץ תירוץ אחר, וגם את זה הגמר לא מקבלת. אידי ואידי דתביל. שתי הברייתות, בדעתו של רבי יהודה, מדובר שהוא טבל ביום השביעי. אז אתה שואל אותי למה בברייתא השנייה הוא סובר שמצורע צריך לטבול גם ביום השמיני? וה... מה שהוא אומר שצריך לטבול, מדובר דעסך דעתי, כי הוא הסיח דעת, הוא לא שומר על עצמו בטהרה. אה, מה שאמר בברית הראשונה, שמצורע לא צריך לצבל מדובר, דלא הסך דעתי, שהוא שמר טוב טוב על עצמו לא להיטמא. על זה בקשה קושייה עוד יותר גדולה. בן אדם השיח דעת מלשמור על עצמו בטהרה, אתה יודע לאיפה הוא יכול להתגלגל? יכול להיות שהוא נגע במת בכלל. הוא לא שם לב, אולי הוא היה באיזה אוהל של מת, אולי נכנס לבית מקדש, כן? לבית מקדש להבדיל, כן? נכנס לבית רפואה והיה שם בדיוק אה, מת, והוא נטמא בטומאת אוהל. לך תדע, אם הוא לא שמר על עצמו והשיח דעת, הוא יכול לטמא טומאות חמורות מאוד. עידא סך דעתי, אז אולי נטמע טומאת מת, ואז הוא צריך הזעה של אפר פרה אדומה, חוץ מזה שהוא נטמע לשבעה ימים, גם הזעה של פרה אדומה, אפר פרה אדומה ביום השלישי לטהרתו וביום השביעית לטהרתו באי. מדרבנן הוא יצטרך את ההזעה הזאת, כי לך תדע, אולי הוא נטמע טומאת מת. כמו דבריו של רבי דוסטאי, דאמר רבי דוסטאי בר מתון אמר בשם רבי יוחנן, אם אדם היה לו היסח הדעת, האם הוא טהור או לא צריך יהיה ביום השלישי וביום השביעי. אז אמרה מביאה את השלושה תירוצים כמו שתירצנו קודם. אתה שואל אותי למה הבר... הברייתא, שזה באמת דעתו של רבי יהודה, שהוא אומר, סתם אנשים באמת צריכים לטבול לפני שהם יכנסים לאזהרה. כי לך תדע אם יש להם איזושהי טומאה לפני כן אם יטמעו וימשכו. הטבילה הזאת זה תמרור אזהרה בשבילהם, כדי שאם הם טמאים יפרשו ולא ייכנסו לאזהרה. אבל מצורע, מכיוון שהוא כבר טבע לתמול, אומר רבי יהודה שהוא לא צריך לטבול פעם נוספת. זו, זו דעתו האמיתית של רבי יהודה. אבל זה שהוא אומר בברייתא השנייה, <śled> לא מצורעים בלבד אמרו שהם צריכים לטבול, אלא כל אדם צריך לטבול, את זה הגמורה מתרצת בשלושה תירוצים. תירוץ ראשון, אלא אידי ואידי דלא אסך דתי. זה ודאי חייב להיות שכשתי הברייתאות מדברות, כשבן אדם לא אסייח דת, הוא בוודאי שומר על עצמו בטהרה. ובכל זאת לא כך שהברייתאות לא סותרות. הברייתא הראשונה פשוטה. שרבי יהודה סובר שמצורע לא צריך לטבול כי הוא כבר טבל אתמול, מדובר על את תביל. אבל כשהוא טבל, הוא טבל על דעת ביאת מקדש. הטבילה הייתה על דעת שהוא יוכל להיכנס לבית המקדש. זה חומר שהחמירו שח... חכמים, שהטבילה צריכה להיות על מנת להיכנס לבית המקדש. ולכן הוא לא צריך לטבול שוב. הא, מתי כתוב <המתייק> שהוא צריך לטבול שוב? ביום השמיני אותו מצורע? זה לא תביל על דעת ביאת מקדש. כשהוא טבל אתמול ביום השביעי, הוא טבל בשביל לטייר מצהרת, והוא לא טב והיא בעת אימה. תנאי, באמת צריך לגרוס בברייתא. אנחנו הרי יודעים מה דעתו של רבי יהודה, שמצורע לא צריך לטבול ביום השמיני. אז צריך לגרוס, רבי יהודה אומר, לא מצורעים אמרו שהם צריכים לטבול, אלא כל אדם צריך לטבול, אבל מצורעים לא. תירוץ שלישי, שכשרבי יהודה פה מדבר בברייתא השנייה, הוא לא אומר את דעתו, אלא הוא בא לחדד בדעתם של רבנם, רבי נאמר, רבי יהודה לדבריהם דרבנן כאמר להוא, הוא בא להתווכח איתם בדעתם. לפי דעתי, לדידי, סתם אדם צריך לטבול לפני שהוא נכנס לאזהרה. כי הוא צריך, הוא לא יודע, אולי הוא טמא, אולי הוא לא טמא. אז הטבילה הזאת לא תזכיר לו בדיוק מה המצב הטהרה שלו. אבל מצורע שטבל אתמול ביום השביעי לטהרתו, היום הוא בשמיני, ביום השביעי לטהרתו שהוא טבל כבר, אינו צריך טבילה. אבל לדידכו שאתם סוברים שמצורע כן צריך טבילה, אז כל שכן... תודו לי שכולם צריכים לפני שיכנסים לאזהרה טבילה, כי זה הרי דעתו של רבי יהודה, שהם צריכים לטבול כדי להיזכר, האם יש להם איזושהי תומה. הודו לי, איזי, מיד, תודו לי על כל פנים. זה לא מצורעים בלבד, אמרו שהם צריכים לטבול פעם נוספת, ולכן הם טבלים בלשכת המצורעים, אלא כל אדם שבא להיכנס לאזהרה יהיה חייב לטבול, שזה באמת דעתו של רבי יהודה. אז אומרים לו חכמים, חח, לפי דעתנו לא. סתם אדם בחזקת טהרה, אנחנו לא חוששים. נותנים לו להיכנס לעזרה גם בלי לטבול. כל אדם לא די שבטומאה, לכן הם פטורים מלטבול. אבל לעומת זאת, הנה, רבנן סוברים, מצורע די שבטומאה. מצורע, מכיוון שהוא היה טמא, הוא לא ניזהר מלגעת בדברים טמאים. כי הוא ידע שהוא בלאו הכי טמאה. בכל מקרה הוא טמא. אז הוא נגע בכלים טמאים, הוא נגע בשרץ, לא היה לו שום בעיה. כי הוא ידע שהוא ממלט טמא. אבל, כל אדם לא די שבטומאה, הם לא... אצלם זה לא רגילות שהם מתעסקים עם דברים של טומאה. לכן הם כל הזמן ממילא נזהרים לא להטמא. בשביל זה הם לא צריכים לפני שהם נכנסים לעזרה לתאר את עצמם. אז אם כן יש לנו בעצם שלוש דעות לעניין טבילה לפני כניסה לעזרה. יש את דת בן זומא שהוא הכי מחמיר. הוא סובר שיש מצוות עשה מהתורה לכל אדם לפני שהוא נכנס לעזרה לטבול. הוא לומד את זה בקל וחומר מכהן גדול ביום הכיפורים. אחרי זה יש את הדעה של אלה שחולקים עליו. והם סוברים שאין מצוות עשה מהתורה לטבול, ואם יש מצווה זה רק מדרבנן. אומר רבי יהודה, כל אדם, לפני שהוא נכנס לעזרה הוא צריך לטבול. כל אדם. למה? כדי להיזכר אולי הוא נטמא. בא... באים תנא קמא, גם בברית הראשונה וגם בברית השנייה, והם סוברים שכל אדם לא צריך לטבול, כי הוא בחזקת טהרה, אבל מצורע... אפילו שהוא טבל אתמול, ביום השביעי, ביום השביעי הוא צריך לטבול שוב. למה? כי הוא רגיל בטומאה, הוא לא רגיל כל הזמן להתעסק עם טומאה, לך תדע, אולי הוא נטמע, אולי בטעות הוא נגע באיזשהו דבר של טומאה והוא נטמע שוב. אמר לי אבייה, שהיה תלמידו של רב יוסף, שאל שאלה את מורו ורבו, את ראש הישיבה רב יוסף. אולי נאמר, נימה, רבנן דפליגי עלי דרבי יהודה. הרי אנחנו כבר אמרנו את המסקנה, אמרנו שרבנן בברייתא הראשונה. הברייתא הראשונה זה הברייתא של מצורע טובל ועומד בשער ניקנור. רבי יהודה אומר אינו צריך טבילה שכבר טבל מבערב. אז רבי יהודה אומר לא צריך לטבול מצורע, אבל תנא קמא מה הם אומרים? מצורע טובל ועומד בשער ניקנור. אז רגע, רק מצורע טובל ועומד בשער ניקנור? הרי המצורע טבל אתמול, הם מדברים פה על מצורע ביום השמיני לטהרתו, הוא כבר טבל ביום השביעי. למה הוא צריך לטבול ביום השמיני פעם נוספת? כנראה שלא רק מצורע צריך לטבול, אלא כל אחד צריך לטבול. רק ששם מדברים על מצורע, כי זה, זה תוספתא במסכת נגעים. ככה שאלה ביי. נאמר רבנן, שאומרים שמצורע צריך לטבול גם ביום השמיני, דפליגה על ידי רבי יהודה שסובר שלא צריך לטבול ביום השמיני כי הוא כבר טבע לתמול, אולי כבן זומא סבירה להוא, אולי הם סוברים כמו דעתו של בן זומא... ה... שכל אדם שנכנס לעזהרה צריך לפני כן לטבול, וההדק קטן עם מצורע, אז למה בכל זאת הם לא, הם, לא דיב... למה הם לא דיברו על כל אחד? למה הם דיברו דווקא על מצורע? כי שם רבי יהודה חולק עליהם, וסובר שאינו צריך טבילה המצורע הזה, כי שהוא כבר טבל אתמול. וזה בא להודיע אחר כך עוד רבי יהודה שסובר שמצורע לא צריך לטבול. הוא הרי חולק רק על מצורע, כי הוא סובר ששאר אדם כן צריכים לטבול לפני שנכנסים לעזהרה מדרבנה. זה צד אחד. והגמרא בסופו של דבר לא מקבלת את, את הצד הזה, כמו שאמרנו תוך, בזמן שבאנו את דעת הנקמה. עוד דילמה, מצד שני אפשר לומר שאת הנקמה של הברייתא הראשונה זה אותו תנקמה של הברייתא השנייה, ששם כתוב מפורש שרק מצורעים היו טובלים, ולא שר אדם, כי רבי יהודה הוא זה שאומר לא מצורעים בלבד אמור אלא כל אדם, אבל לפי תנקמה ודאי שרק מצורעים היו טובלים. המסקנה היא שהתנקם בבית הראשונה גם סובר ככה. ששתי התנקם, גם בבית הראשונה וגם השנייה, סוברים שרק מצורעים היו צריכים לטבול. וזה הצד השני כאן. עוד דילמה, שאני מצורע דאיש בטומאה. מצורע הוא רגיל בטומאה בכל הימי טומאה שהוא היה מצורע, אז אולי הוא נטמא גם אחי שהוא טבל אתמול, אז הוא יטבול היום ביום השמיני גם כן. אמר לי, אז אמר יוסף רבי, כן, זה כמו שאתה אמרת בצד השני. שאני מצורע דאיש בטומאה. מצורע הוא שונה מכיוון שהוא כבר רגיל בטומאה אבל שר אדם, לפי דעתם של תנא קמא, לא צריך לטבול, הם לא יסברו כמו דעתו של בן זומה. ואם כן, המסקנה היא, כמו שאמרנו כל הזמן, שיש כאן שלוש דעות. בן זומה סובר שכל אדם שייחס לאזהרה מהתורה, יש לו מצוות עשה לטבול לפני כן, אפילו אם הוא טהור. יש דעת רבי יהודה. שהוא סובר שמהתורה אין מצווה לטבול, אדם שהוא טהור, אלא רק מדרבנן, כדי להזכיר לו אם הוא נטמע או לא נטמע, ולכן זה דווקא מדובר בשאר אדם, אבל מצורע שכבר טבע לתמול לא צריך עוד פעם לטבול היום, כי הוא יודע שהוא הוא כבר בתהליכי טהרה, הוא יודע בדיוק איפה הוא אוחז, ויש את דעתם של תנא קמא, גם בברית הראשונה וגם בברית השנייה, שהם סוברים, שרק מצורע צריך לטבול, אחרי שהוא רגיל בימי צרעתו, שהוא היה רגיל בטומאה, אז אולי אחרי שהוא טבע לתמול הוא עוד פעם נגע ביום השמיני, אולי כדי שאם הוא באמת נגע באיזשהו דבר טומאה, עכשיו הוא ייזכר מזה, ואז הוא יטפל בטומאה הזאת כדי לתאר את עצמו ולהגיע לבית המקדש בטהרה, ועד כאן דף למד.